אזרבייג'אנה. ערב טוב. בהפגנה בפתח תקווה. עולם. מאבקים זה דבר קשה. מאבקים זה דבר קשה, וכל מי שהשתתף פה במאבקים, הוא יודע שיש עליות, יש ירידות, יש המון דברים חדשים שלומדים. ואני רוצה להגיד שיש פה קבוצה של חבר'ה, חטיארים עם צעירים שהתחברה לפה, ולומדת, ומתפתחת, ועושה עבודה מדהימה. ומגיע להם לחיות כפיים! נאום המלך, שמעתם אותו? שמעתם את נאום המלך? יום שישי, רגע, יום שישי ישבתי וכתבתי את הנאום להיום. כתבתי, רציתי להגיד לביבי, ביבי אתה אשם, אתה אשם בזה שהחברים שלי בורחים לחוץ לארץ, אתה אשם בזה שמי שנשאר אין לו כסף לחיות, אתה אשם בזה שהעניים לא יכולים לחיות במדינה הזאת. רציתי להגיד לו שהתקשורת לא שלו ועוד הרבה מאוד דברים, אבל יום שישי בערב הגעתי לחתונה של חברים. איפים, בטבע. אני רוצה להביא את האהבה הזאת שיש שמה קצת למאבקים שלנו פה. מה שלא עושים באהבה לא קורה. בתוך האהבה הזאת אני רוצה לדבר על החבר'ה שבצד השני. הם ואנחנו באים לפה בשביל לשמור על הילדים שלנו, לתת להם עתיד, לייצר להם עתיד. ביבי הביתה בלבד זה לא עתיד לילדים, כי לפני ביבי היו מושחתים ואחריו יהיו מושחתים. שבוע שעבר, אחרי ההפגנה שכולם נשארו פה, 100-150 איש, עברו החבר'ה משם לפה. ההתקוטטות הרגילה, אתם מכירים? שמאלנים הביתה, ביבי הביתה! עוכרי ישראל, ביבי הביתה! ואז אני מגיע ואני רואה שהם מתאספים. חבורה של אנשים שבאים, אורה, אנה, היו שמה. ובאה חבורה מהצד השני, וצועקת אליהם, עוכרות ישראל, עוכרות ישראל! ואני בא ואמרתי להם, לא, אני עוכר ישראל, מה הבעיה? מה הבעיה? אז הוא אומר לי, למה אתם פה? למה אתם נמצאים פה? אמרתי לו, אני באתי להילחם בשחיתות. אני באתי למגר את השחיתות מהארץ. אני רוצה להגיד לביב בעקבות הנאום שלו, אני לא שמאלני, אצל האיפים אין שמאל וימין. די לפלג אותנו. שהוא שאל אותי מה אתה רוצה לעשות פה הבן אדם הזה, אמרתי לו אני רוצה 10 דברים אני רוצה להשיג פה, אבל תן לי לדבר אותם. הצעקות רגע ירדו ואז הוא אומר לי מה אתה רוצה. אמרתי לו דבר ראשון שאני רוצה את שומרי הסף, לשנות החקיקה לגביהם, שלא ראש הממשלה ימנה את שומרי הסף שלנו, פרקליט המדינה, היועץ המשפטי, מבקר המדינה, המפכ"ל, הם אמורים לשמור עלינו. לא רק זה, גם הבקרה עליהם. מי שמכיר את הפרקליטות והיועץ המשפטי אחראי על הפרקליטות, עורכי הדין, כולם מדברים על זה שהשחיתות חוגגת, ולמי מתלוננים? אצלם. הבקרה עליהם צריכה להיות חיצונית. אתה מסכים? שאלתי אותו, הוא אמר לי אני מסכים. אתם מסכימים? שני אמרתי לו, לא רק שומרי הסף, הרגולטורים, רשות המיסים, הבנקים, החשמל, די לדלת המסתובבת, די לזה שהם עוברים מחברות ההון לממשלה ובחזרה. דבר שלישי, אמרתי לו, אי החזרת מופלל, אדון דרעי לא צריך להיות בכנסת, ואף אחד שלקח מהקופה שלנו לא צריך להיות בכנסת. ולא רק זה, האמישה על מי שהדרגה שלו גבוהה צריכה להיות הרבה יותר גבוהה. נכנס אולמרט אחרי שנה בחוץ, קצב אחרי שנה בחוץ, איך הם יפחדו? איך הם יפחדו שם למעלה?
חמישי אמרתי לו, אני רוצה שחושפי השחיתויות, החקיקה לגביהם לא תהיה לשמור עליהם, אלא לטפח אותם, לתת להם חסינות, שאין להם אומץ לצאת ושלא ירדפו אחריהם. ואז אומר לי הבן אדם ממול בשקט, תשמע, אני מסכים איתך על הכל. אתם מסכימים על כל אלה? מה שחסר לנו מהתורה של ז'בוטינסקי, ואני אומר את זה לביבי, ז'בוטינסקי אוהב אותי יותר מאשר אותך, אבל חסר לנו מם אחד שלא היה אז. מנהל ציבורי תקין. כשאין מנהל ציבורי תקין, יש שחיתות. מאבקים זה קשה, אתם ראיתם דוגמה עכשיו פה. בכל המאבקים, ואני רוצה, אם דפני נמצאת פה, 2011 נפלנו בגלל דבר אחד. לא גיבשנו יעדים, מטרות והצעות שישנו אותנו, ואז בא טרכטנברג, סגר את המחאה. ופה אנחנו צריכים לאסף, ויש פה חבורה של חטיארים. החטיארים האלה יש להם זמן לחשוב, להבין מה צריך לעשות בשביל לשנות החקיקה פה, בשביל הילדים שלנו, בשביל הילדים שלכם ובשביל הילדים שלהם שמה. אין שלהם, שלנו, שלנו. של כולנו, הילדים של כולנו. הילד שלי אוהב שני שירים מהמחאה, כולם שרים בגן, יונתן הקטן, הילד שלי שר את אפרוח מטוגן. אבל פה אני רוצה לצעוק, דמוקרטיה אומרת, דמוקרטיה אומרת, דמוקרטיה אומרת, דמוקרטיה אומרת. חברים, לכל החטיארים, בואו נלך עד הסוף ונמגר את השחיתות מהחוק, מלמעלה עד למטה, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף.